היינו בסיפור של המעשה מעבדת בת מלך, שהשאירה לו את המטפחת, והוא התעורר מהשינה, והוא הרים את המטפחת כנגד השמש, והתחיל לראות את האותיות, וקרא כל מה שכתוב שם, והיא כתבה לו שכעת איננה במבצר של הלא טוב, כי אם שיבקש אר של זהב ומבצר של מרגליות ושם תמצאני. והשאיר את המשרת והניחו, והלך לבדו לבקשה, והלך כמה שנים לבקשה, וישב עצמו שבוודאי ביישוב לא נמצא אר של זהב ומבצר של מרגליות, כי הוא בקיא במפת העולם. ועל כן הלך אל המדבריות, והלך לבקשה במדבריות כמה וכמה שנים. אחר כך ראה אדם גדול מאוד, שאינו גדר אנושי כלל, שיהיה אדם גדול כל כך, ונשא אילן גדול, שביישוב אינו נמצא אילן גדול כזה. ואותו האיש שאל אותו, מי אתה? ואמר לו, אני אדם. ותמה ואמר, שזה כל כך זמן שאני במדבר, ולא ראיתי מעולם בכאן אדם. וסיפר לו את המעשה, הנ"ל, השני למלכות, לאדם הגדול הזה. סיפר לו את כל הסיפור שעבר עליו, ואמר, והוא מבקש אר של זהב ומבצר של מרגליות. אמר לו, האדם הגדול, אמר לו, בוודאי אינו נמצא כלל, ודחה אותו. ואמר לו שישיעו את דעתו בדבר שטות, כי בוודאי אינו נמצא כלל. והתחיל לפקוט מאוד, היינו, השני למלכות בכה מאוד ואמר, כי בוודאי בהכרח הוא נמצא באיזה מקום. והאדם הגדול דחה אותו, כי בוודאי דבר שטות אמרו לפניו. והוא אמר, בוודאי יש. אמר לו האדם הגדול, לדעתי הוא, זה שטות, אך מחמת שאתה מתעקש, הנה אני ממונה על כל החיות, אעשה למענך ויקרא לכל החיות, כי הם רצים את כל העולם. אולי תדע אחת מהם מהר של זהב ומבצר של מרגליות. וקרא אותם מקטן ועד גדול, כל מיני החיות, ושאל אותם, וכולם השיבו שלא ראו. ואמר לו, ראה ששטות סיפרו לפניך. אם תשמע, שוב לאחוריך, כי בוודאי לא תמצא כננו בעולם. והוא, השני למלכות, הפציר מאוד ואמר, בהכרח הוא נמצא בוודאי. אמר לו, האדם הגדול, מאחר שאתה מתעקש, הנה במדבר נמצא שם אחי, ואחי ממונה על כל העופות. אז אולי העופות רואות דברים שהחיות לא רואות. אולי הם יודעים מחמת שהם פורחים באוויר בגבוה. אולי הם ראו את ההר ואת המבצר. תלך אליו ותאמר לו שאני שלחתי אותך אליו. והלך כמה וכמה שנים לבקשו, הוא מצא שוב אדם גדול מאוד, וכל הסיפור חוזר פעם נוספת עם אדם מאוד, גם אדם מאוד גדול, וזה הממונה על העופות. ואמר לו, הממונה על העופות, אותו דבר. הוא אמר לו, זה שטות, מה שסיפור לך זה דבר שטות, אין כזה דבר בעולם. והוא בכה והתעקש, בוודאי יש כזה דבר. בוודאי יש. אז הוא אמר לו, אותו דבר כמו שאח שלו אמר, אני אקרא לכל העופות, אני אקרא לכל העופות ואני אשאל אותם. וקרא, וקרא לכל העופות ושאל אותם, וגם הם אמרו שהם מעולם לא ראו כזה דבר, אר של זהב ומבצר של מרגליות. הוא אמר לו, אתה רואה? אתה רואה ששטות אמרו לך? מה, מי שאמר לך שיש כזה דבר זה שטות. שוב לאחוריך. והוא השני למלכות הפציר אותו, והפציר מאוד והתעקש ואמר לו, בוודאי ישנו בעולם. אמר לו, האדם השני הזה למלכות. להלן במדבר נמצא אחי, והוא ממונה על כל הרוחות. והם רצים כל העולם. אולי הם יודעים. והלך גם כמה וכמה שנים עד שמצא את האדם הגדול השלישי, ואותו סיפור חזר פעם נוספת, ואז הוא אמר לו, והוא התעקש ובכה מאוד, ואז הוא אמר לו, טוב, אז אני אשאל את כל הרוחות בעולם, אני ממונה על הרוחות, אני אשאל את כל הרוחות בעולם, אם הם ראו אר של זהב ומבצר של מרגליות. וקרא לכל הרוחות, ואף אחד מכל הרוחות בעולם לא ידעו מהאר של זהב ומבצר של מרגליות. ואמר, השני למלכות אמר, אני יודע שישנו בוודאי. ובתוך כך ראה שבא עוד רוח אחד. וכעס עליו הממונה הנעל ואמר לו, מדוע נתאחרת לעבוד? הלא גזרתי שיבואו כל הרוחות. למה לא באת עמהם?
השיב לו אותו רוח שעכשיו הגיע, שנתעכבתי מחמת שהייתי צריך לשאת בת המלכה אל הר של זהב במצר של מרגליות, ושמח מאוד. אז ברוח האחרונה, שבעצם הגיעה אחרי שכבר כל הרוחות היו, אז היא גילתה שיש כזה דבר, הר של זהב במבצר של מרגליות. עכשיו, זה הסיפור. קצת נתבונן ברמזים ובפנימיות שרבנו מגלה לנו פה בסיפור. בשבוע שעבר דיברנו שהשני למלכות נפל לשינה של 70 שנה, והבת מלך השאירה לו את המטפחת שלה, שכתוב בדמעות שלה, את כל הקובלנה שלה, את כל הטענה שלה. וגם היא כתבה לו, ועכשיו אני נמצאת בהר של זהב במבצר של מרגליות. כשהיא הלכה, הוא התעורר מהשינה. שבוע שעבר דיברנו קצת על, נזכיר את זה בכללות, מה רבנו מרמז בזה. השינה של ה-70 שנה, זה כתוב בליקוטי מוהר"ן, בתורה סמך א', רבנו אומר, שיש בחינה של ירידה ונפילה של נשמות ישראל להסתרה שבתוך הסתרה. הסתרה שבתוך הסתרה, הכוונה שהסתרה בעצמה מוסתרת ממנו. למעשה, הלכה למעשה, מה זה שהסתרה מוסתרת ממנו? למעשה זה הדור שלנו. זה מה שנקרא תינוק שנשבר. תינוק שנשבר, הוא לא, אין לו שום התחברות, אין לו שום התחברות בכלל עם אמונה, עם תורה. בפשטות, הוא אפילו לא חושב על זה, הוא ודאי לא חי את זה שיש בעל הבית לעולם, שיש בורא לעולם, שיש תורה. הוא לא יודע את זה. הסתרה אחת, אדם נמצא באיזושהי ירידה רוחנית. קורה לכל אחד שיודע. אבל בתוך הירידה שהוא נמצא, הוא עדיין יודע שיש בעל הבית לעולם. הוא יודע שהתורה אמת, והמצוות אמת וכן הלאה. אבל הוא נמצא בתוך התמודדות וקשיים. זה נקרא הסתרה אחת. אבל הסתרה שבתוך הסתרה, הוא כבר לא יודע את זה. ובפשטות אנחנו רואים שלמעשה, המציאות של הדור שלנו, זה השנה של ה-70 שנה. ואז, דיברנו על הנקודה הזאת, שמשמיים מתעורר הערה רוחנית להאיר את מי שנמצא במקום הזה, שזה סוד המטפחת. הסוד המטפחת זה הערה רוחנית מאוד גבוהה, שנמשכת ממקום מאוד גבוה, ומעוררת את האדם להתחיל לזכור ולהבין ולהרגיש גם, מתחיל להאיר בו שיש יש בעל הבית לעולם, יש בורא לעולם, יש תורה ויש אמת. ודיברנו גם על הנקודה הזאת, שזה מתגלה, על זה נאמר, אין חושך נסתר ממנו. מה הכוונה? לא משנה כמה האדם ירד, לא משנה כמה הוא התרחק, ברגע שמתגלה, מאיר בתוך האדם, מתנוצץ בתוך האדם, הבחינה של המטפחת, לכן זה גם מעל הראש שלה. רבנו מרמז בזה שזה עניין הכתר. זה עניין שאור שנמשך במקום מאוד גבוה. איפה שאדם לא יהיה, הוא יתעורר באמונה. בהכרח האדם יתעורר באמונה, איפה שהוא לא יהיה. מה הסיבה? כיוון שכל ההסתרות הן בתוך הבריאה. והאור הזה, זה הערה שנמשכת משורש הבריאה, מעל הבריאה. זה נקרא מבחינת האור אין סוף, מאיר לאדם הערה גדולה. ויהודי, ברגע שהוא מקבל ניצוץ אחד מהמקום הזה, יהודי יודע את הכל. הנשמה שלנו יודעת את הכל. אנחנו יודעים שיש בעל הבית לעולם, אנחנו יודעים שהתורה אמת, אנחנו יודעים שהמצוות אמת, הצדיקים, הכל ידוע לנו. רק הבחינה של תינוק שנשבע שהוא, אין לו התגלות והתנוצצות של ההערה הזאת. אבל ברגע שיש התנוצצות של ההערה הזאת, מיד יהודי יודע את כל האמת. אנחנו אומרים בבוקר, אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי, זה נשמה אלוקית, זה חלק אלוק ממעל. אנחנו יודעים את האמת. רק מקבלים את ההערה הזאת בתוכנו, אז אנחנו מיד מתעוררים. ואז למעשה, ברגע שאנחנו מקבלים את ההערה, אין לנו בחירה. כי ברגע שיהודי מקבל את ההערה הזאת, כל מה שהוא ירצה לעשות, זה רק דבר אחד. לרדוף אחרי הקדוש ברוך הוא. הוא ישאל. הבן אדם במצב הזה לא שואל, נניח שעכשיו זה מישהו שרחוק מאוד וקיבל את ההערה הזאת, הוא לא שואל למה צריך להניח תפילין. הוא שואל איך מניחים תפילין. הוא לא שואל למה צריך לשמור שבת. הוא רק שואל איך שומרים שבת. כי מדוע? כי באותו שאנחנו מקבלים את זה, האמת שבעצם חבויה בתוכנו מתגלית. ואז האדם יעשה הכל רק להתקרב לקדוש ברוך הוא. למעשה, בשעה שיש את ההערה הזאת, אז האדם לא עובד את הקדוש ברוך הוא מתוך בחירה. זה יש עכשיו סייעתא דשמיא, התערות הדללה מאוד גדולה, מהירה את האדם, אז כל מה שהאדם יעשה זה רק לרצות להתקרב לקדוש ברוך הוא. אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם
בשביל העבודה, והוא רוצה את עבודתנו בעולם הזה. לכן הדרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בזה, זה בהתגליה ובהתקסיה. כשזה מאיר לנו, אז אנחנו רוצים להיות במערה יחד עם רבי שמעון בר יוחאי. הוא היה קבור בחול, אין בעיה, נהיה קבורים בחול, רק נלמד תורה, רק נתקרב לקדוש ברוך הוא. ברגע שזה עובר על זה, הבחינה של התקסיה, שזה מתקסה מאיתנו, זה בהכל זה מהלך של, זה יכול להיות בעניין של שנייה. שנייה אחת העיר לנו, אנחנו רוצים להיות רבי שמעון בר יוחאי במערה. או עם משה רבנו בהר סיני. שנייה שזה מתקסה מאיתנו, שנייה אחרי זה אנחנו רוצים לנסוע לתאילנד, להיות אדמור בתאילנד. זה במהירות עצומה, זה מתהפך אצלנו. והרבי נתן כותב בליקוטי הלכות, על זה, זה קושייה, זה קושייה שמקשים. אז איך יכול להיות שעם ישראל קיבל את התורה, בשעה שעם ישראל שמע את עשרת הדיברות, שמע את שתי הדיברות הראשונות מפי הקדוש ברוך הוא, מפי הגבורה, פרחה נשמתה מרוב אור ודבקות. ובאותו רגע כל עם ישראל התבטל לגמרי לאור האלוקי. ואנחנו רואים, באותו מקום ששמעו, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, בתוך 40 יום אחרי זה, איך אפשר לשכוח בכלל מציאות כזאת? 40 יום אחרי זה עשו שם עבודה זרה. איך זה יכול להיות כזה דבר? אז אומר רבי נתן, שמזה, מהקושייה הזאת נלמד, נהפוך את הקושייה הזאת לתירוץ, הכוונה לפירוש והסבר, שנלמד מפה כמה גדול כוחו של היצר הרע. שהאדם מקבל אור כל כך גדול, כתוב בספרים הקדושים, רבנו ארי ועוד מביאים, שבשעה שעם ישראל שמע אנוכי השם אלוקיך ולא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, למעשה יתגלה האור שיהיה בזמן שמשיח צדקנו יבוא. זה נקרא המדרגה הכי גבוהה של האיכות פנים בפנים. זה התגלות כזאת רק בזמן משיח יהיה. וקיבלו כזה הערה גדולה, כל עם ישראל, והיו בכזה מקום כל כך גבוה, ורואים באיזה מהירות אפשר לשכוח את זה. באותו מקום שפרחה נשמתה מרוב הדבקות, באותו מקום עשו עגל, עגל מסכה. מזה, אז אומר רבי נתן, מזה נלמד כמה גדול כוחו של היצר הרע. זה בהתגליה, כשהאור מאיר לנו, אז אנחנו רק רוצים את הקדוש ברוך הוא. כשזה מתכסה, זה מיד הכל נעלם. ובאמת, מה עבודתנו? כשאדם, בזמן ההסתרה, כשאדם מוסר את הנפש, אף על פי כן להתקרב לקדוש ברוך הוא. בזמן ההסתרה, אז נעשה קניין. הקניין זה האדם קונה את האמונה ואת החיבור עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא קונה את זה בליבו. וההתגליה למעשה זה כוח, לתת לנו כוח לעבוד את הקדוש ברוך הוא בהתקסיה. כי העבודה היא בהתקסיה. ההתגליה זה בחינה שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו. כדי שלא, אחרת, אם לא היה התגליה מאוד חזקה, אז בזמן ההתקסיה, כולנו היינו פשוט אומרים שלום, בסדר, היה נעים להכיר אתכם, והולכים. כולם עוזבים. אבל הכוח שאדם מקבל בזמן ההערה, זה בשביל לעבוד את הקדוש ברוך הוא בזמן ההתקסיה. והעבודה, בכללות העבודה, כמובן שאדם יעשה משהו מסוגל. כי לפעמים יכול יותר, לפעמים פחות, זה תלוי כמה דרגת החושך. לכן גם הקדוש ברוך הוא לימד אותנו שיש דרגות בחושך ממכת חושך במצרים, וימש חושך. וימש חושך, הכוונה, התעצם החושך. זה ללמד אותנו שיש דרגות בהסתרה. אבל ככל שהאדם עובר יותר את הבחינה של ההסתרה, ואף על פי כן נשאר באמונה, מה עושים הלכה למעשה, זה מאוד תלוי. תלוי מה המצב שלנו בהסתרה הזאת, כמה ירדנו לחושך, גם תלוי כל אחד באופן פרטי, בשורש הנשמה של האדם. אבל היסוד הכללי בזה, לא לעזוב את האמונה ולא לעזוב את הקדוש ברוך הוא בתוך כל המהלך הזה. בזמן הזה קונים את האמונה ואת החיבור עם הקדוש ברוך הוא בפנימיות. דווקא אז קונים את האמונה. כי ההתגליה, זאת אומרת, האור שמאיר לנו זה מתנה. נותנים לנו מתנה, מתנת חינם. עכשיו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה לתת לנו מתנת חינם. בשביל זה נברא העולם. בשביל העבודה, שזה לא יהיה במתנת חינם. לכן יש את הבחינה הזאת שנקראת התגליה והתקסיה. וצריך לדעת כלל גדול. כשברגע שזה התעוררות מלמעלה, מאוד נעים, מאוד טוב לנו. אנחנו רוצים את זה, אנחנו משתוקקים לזה. אבל עיקר העבודה זה לא בזמן ההתגליה. זה דווקא בזמן ההתקסיה. על פי זה מדייקים בספרי החסידות, שכתוב, ראתה שפחה על המים בקריאת ים סוף, מה שהנביא יחזקאל בן בוזי לא ראה.
נשים לב את הלשון של חז"ל. ראתה שפחה על המים יותר, היא ראתה יותר מהנביא יחזקאל בן בוזי. היא ראתה יותר, ואיך היא נקראת? שפחה. היא עדיין שפחה. זה דרך אגב, זה שפחה כנענית. היא לא יצאה ממקומה מלהיות שפחה. היא ראתה מראות אלוקיים כל כך גדולים. אבל מכיוון שזה לא היה בבחינת עבודה, אז היא נשארה שפחה. אין עשה שינוי בנקודה הזאת. אז זה מה שהרבנו אומר, אבל עם כל זה, שהעבודה, בעיקר העבודה זה בזמן ההתקסיה, הרבנו אומר, הרשימו של ההערה הזאת לא עוזבת את האדם. לכן תמיד יש לנו את הכוח הפנימי הזה לזכור שיש כזה דבר שנקרא הר של זהבים ובצר של מרגליות. בפרטים נראה את זה בהמשך, אבל למעשה הר של זהבים ובצר של מרגליות מרמז על בחינת הצדיק, על בחינת התיקון השלם של האדם. וכשבעזרת השם כל אחד מאיתנו נזכה להגיע לתיקון השלם, שם זה קונים את האור, קונים את האור הגנוז בשלמות, וזה כבר קניין שאדם קונה. אבל לפני זה צריך לעבור שנים במדבריות, לפגוש את האנשים שצריכים לברר אותם בדרך. יש שאלה שרבנו ארי שואל את השאלה הזאת, אמנם לא בהקשר הזה, אבל זה אותו נושא, אותו עניין. כשהשני למלכות נפל לשנה של 70 שנה, לכאורה יש כלל, מכוח מה הוא קיבל את ההערה הזאת של המטפחת, של האור הגנוז? מה בעצם גרם להערה הזאת שהיא תהיה? מה בעצם השאלה? השאלה, רבנו ארי שואל את זה על מקרה אחר, אבל באותו עניין. שהיה התעוררות מלמעלה למטה, ולא היה התעוררות מלמטה. כי ברגע שאדם נמצא בשנה של 70 שנה, הוא לא יכול להתעורר, אין מציאות שהוא יתעורר. אין לו שום דבר שמצד עצמו יכול להעיר אותו, כי הוא לא יודע כלום. כמו שאמרנו, תינוק שנשבע, הוא לא יודע בכלל שהוא יהודי. אז רבנו ארי שואל שאלה כזאת, יש כלל בבריאה, שום דבר מלמעלה לא מתעורר, אלא אם כן יש כנגד זה התעוררות מלמטה. זה בלשון של רבנו ארי, זה נקרא מן מד. מן זה התעוררות מלמטה, מד זה השפע שיורד כנגדו מלמעלה. ואין דבר יורד מלמעלה, אלא אם כן יש התעוררות מלמטה. אז יש פה שאלה, רבנו ארי שואל את זה בהקשר אחר, אבל יש פה שאלה. אם כך, איך התעורר בכלל העניין הזה שהבת מלך תבוא ותשים לו את המטפחת, תיתן לו את המטפחת ותאיר אותו מהשינה, ואדרבה, ואירה לו כזה אור גדול, זה השכינה, זה הקדוש ברוך הוא מאיר כזה אור גדול. מה בעצם, מה היה כנגד זה מן מד, שגרם בעצם להערה הרוחנית הזאת להעיר לנו, להעיר לשני למלכות. בעצם בתוך השאלה הזאת נמצא גם כל מה שעובר על הדור שלנו. כי הדור שלנו, אנחנו רואים שיש את העניין, כל הדור שלנו נעשה זה סוד האור הגנוז. כל התשובה בדור שלנו, זה בא מהבחינה הזאת. אז למעשה, מה גרם לזה להתעורר? אז אומר רבנו ארי שיש שני תירוצים להסביר את זה. דבר אחד, זה דבר מאוד מעניין, רבנו ארי אומר, כשהקדוש ברוך הוא רואה, או יש מציאות שאי אפשר להתעורר מלמטה, אז הקדוש ברוך הוא מעורר את זה מלמעלה, שלא על ידי התעוררות מלמטה, אבל מה עם הכלל שיהיה מן מד? אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא מסתכל, אני אעיר אותו, ואני יודע שאחרי שאני אעיר אותו, הוא יעבוד אותי. אז על סמך העבודה שתהיה בעתיד, הוא כבר עכשיו נותן לו את הבחינה הזאת במתנה, את האורגנוז. זה רבנו ארי למעשה מסביר בזה את כל סדר בריאת העולם. כלומר, ברגע שהעולם נברא, הוא כבר נברא עם החוקים. אז הוא שואל את השאלה, אז מה עורר בעצם את בחינה של תיקון הבריאה? אז אומר, המעשים של עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא צפה שיהיו, גרמו לקדוש ברוך הוא בעצמו כביכול לפעול את הפעולה של העלאת מן, וכך זה גם בפרטיות, אצל כל אדם. זה תשובה אחת. יש עוד תשובה, זה הצדיקים שמוסרים את הנפש בשביל עם ישראל, הם מעלים מן גם בשבילנו. אבל מצד שני, יש פה קושייה.
כי כל אדם חייב לעורר מן מצד עצמו, להתעורר מצד עצמו. אז, והאדם לא יכול בשביל מישהו אחר. אז איך זה פועל? איך זה פועל הדבר הזה? בתוך זה גם נמצאת השאלה, אם אנחנו מתפללים על אחרים, איך זה מועיל להם? הרי מצפים בשמיים שהם בעצמם יתפללו. אז באיזה אופן זה מועיל? אז זה כתוב הרבה בספרי החסידות, שזה מועיל מצד שכל ישראל ערבים זה לזה. מה הכוונה ערבים זה לזה? כל הנשמות בעצם מעורבבות ביחד. אנחנו לאחרים לא יכולים לעלות, אבל הצדיק האמת יכול לעורר את זה בשבילנו. זאת אומרת, דין הרבות אומר שאם יהודי אחד מתעורר, אם הצדיק מתעורר, אז הוא מעלה מן בשביל כלל עם ישראל. הבחינה הזאת. העניין של העניין שכל נשמות ישראל מעובבות, פעם סיפרנו, נזכיר את זה, לפני אני חושב שכבר עברו שנים, שראינו פעם שאלה, שאלה ששואלים את זה, זה שאלה בהלכה. אדם שלא קיים מצווה, עכשיו אנחנו יודעים, הוא יכול להוציא אחרים במצווה, כמו שקורה כל שבת, קידוש. לא כל בני הבית עושים קידוש. איך הם יוצאים מידי חובת קידוש? אז מכיוון שהבעל הבית מחויב בקידוש, אז הוא מוציא את כולם. המחויב בדבר מוציא את כל המחויבים בדבר, והיסוד של זה זה דין ערבות, שכל ישראל ערבים זה לזה, אז אפשר להוציא. השואל ערוך השולחן את השאלה אומר, אבל כתוב ש... אדם שיצא ידי חובה. עכשיו נניח האבא עשה קידוש. הוא בא הביתה, הוא כבר לא חייב בקידוש. הוא כבר יצא ידי חובת קידוש. האם הוא יכול להוציא את בני משפחתו ידי חובת קידוש? התשובה היא שכן, הוא יכול, יכול. ארוך השולחן שואל איך? הרי הכלל הוא, אם המקדש בעצמו חייב בקידוש, אז הוא יכול להוציא את כולם. אבל אם הוא עצמו פטור מקידוש, כי הוא עשה, הוא למעשה... קיים, היום הוא עשה את הקידוש, אז הוא פטור מהקידוש. הוא כבר עשה את הקידוש. איך הוא מוציא את בני ביתו חובת קידוש? הרי מצד שכל ישראל ערבים זה לזה, אז מצד שהוא חייב. אז אומר ערוך השולחן דבר נפלא. זה אחד התירוצים הנפלאים בכל הסוגיה הזאת. הוא אומר שברגע שיש יהודי אחד שעדיין לא עשה קידוש, אף אחד לא יצא בשלמות ידי חובת קידוש. מצד כל ישראל מעובבים זה מזה. אז באמת, אף על פי שהבעל הבית, האבא עשה קידוש, עדיין אין לו קידוש בשלמות. הוא נקרא עדיין בחינה מסוימת שהוא מחויב בקידוש, לכן הוא יכול להוציא את כולם ידי חובת קידוש. זה מחדד את הנקודה שכל ישראל ערבים זה לזה. והזכרנו, יש סיפור שהזכרנו אותו לפני כמה שבועות, החידה כותב בספר שם גדולים, הוא אומר, וזה חידוש גדול מאוד, הוא אומר שמה שכתוב, שצדיקים נפטרים, כל אדם, שהוא ברגע שהוא נפטר מן העולם, אז כתוב במתים חופשי, שאדם פטור ממצוות, אומר החידה, ואין הדבר נאמר על גדולי הצדיקים, שגם שהם עלו לגן עדן, עדיין הם מחויבים במצוות, והם יכולים להוציא אותנו ידי חובת מצוות. הם מקיימים מצוות גם בגן עדן, ואם הם באים לעולם הזה, גם בעולם הזה, וזה כל כך חזק היסוד הזה, שהם מחויבים במצוות, שהם נקראים ערבים לנו, והם יכולים להוציא אותנו ידי חובה במצוות. ככה כותב החידה בשם גדולים. אז המסירות נפש שלהם, המסירות נפש שלהם, זה עלינו, מזה נמשך בעצם הבחינה של האור הגנוז, הבחינה של המטפחת. זה מעורר עוד ועוד נשמות. ובאמת, זה ודאי שהעיקר זה על ידי הצדיקים הגדולים. אבל כל יהודי, לפחות אם הוא מקושר עם הצדיק, בכל נקודה שהוא עושה מסירות נפש, הוא גם כן פועל את הפעולה הזאת. זה גם יש, לכל אחד יש חלק בבחינה הזאת. ואז הוא קיבל, אז הוא קיבל את המטפחת, אמרנו זה האור הגדול, ואחר כך הוא פגש את שלושה אנשים. האדם הראשון, זה היה ממונה על החיות, השני על העופות והשלישי על הרוחות. מה רבנו מרמז בעניין הזה? למעשה, מה שרבנו מרמז פה זה כתוב בעריכות גדולה מאוד בכתבי רבנו הארי, בפרט בספר שער הגלגולים, שכל אדם כדי להגיע לתכלית ולתיקון שלו צריך לעבור בכללות, בפרטות זה הרבה שלבים, אבל בכללות זה שלושה שלבים. שלושה השלבים נקראים בירור נפש, רוח ונשמה. האדם שממונה על החיות זה כנגד הנפש, האדם הממונה על הרוחות זה כנגד הרוח, על העופות זה כנגד הרוח, והאדם הממונה על הרוחות זה כנגד הנשמה.
השלוש בחינות האלה זה כנגד גם שלוש עולמות. לכן רבנו אומר שהאדם, האנשים האלה, הם לא היו בגדר האנושי ונשאו אילן גדול. מה זה העניין שהם לא בגדר האנושי ונושאים עליהם אילן גדול? אז כתוב בזוהר הקדוש שכל עולם, כל עולם נקרא אדם. האדם נקרא עולם קטן והעולם נקרא אדם גדול. ויש סיבות שיש בזה עריכות, למה עולם נאמר או נרמז בעניין אדם? כי כל עולם, עולם העשייה זה אדם, יש אדם דה עשייה, יש עולם היצירה זה אדם דה יצירה, זה כמובן לעולם היצירה, ועולם הבריאה זה אדם דה בריאה, זה כנגד השלוש עולמות האלה, כנגד הנפש רוח נשמה. הבירור של עולם העשייה זה כנגד הנפש, עולם היצירה זה כנגד הרוח, ועולם הבריאה זה כנגד הנשמה. גם אומר רבנו אריה הקדוש שכל עולם גם נרמז צד אחד כאדם וצד שני כאילן. לכן הבחינה של האילן מרמז על עולם, על עולם שלם. וזה נלמד מעץ החיים ועץ הדעת טוב ורע. אז רבנו אריה מסביר שעץ החיים ועץ הדעת טוב ורע זה עולמות. זה הכוונה, נרמזים בזה עולמות שלמים בעניין של האילנות. לכן כך רבנו מרמז לנו שזה מרמז על השלוש עולמות, יצירה, עשייה, יצירה, בריאה, שהם כנגד עשייה, כנגד הנפש, עולם היצירה זה כנגד הרוח, עולם הבריאה זה כנגד הנשמה. זה בכללות, זה היסוד של הדברים. אבל מה ההלכה למעשה מבחינת העבודה שלנו, מה זה אומר בירור של נפש, בירור של רוח, בירור של נשמה? צד הנקודה הזאת, לפני כמה שבועות, על הבירור של נפש, רוח, נשמה. מובא הרבה בספרים הקדושים, שהנשמה משכנה במוח, הרוח בלב והנפש בכבד. כאשר המערכת מתפקדת נכון, זאת האדם פועל מצד הנשמה. ואחר כך זה פועל על הרוח והרוח על הנפש, אז יש את הסדר הנכון. מוח, לב, כבד, זה מלך. ואז האדם זוכה לתיקון ולמלוכה. ברגע שהכל מתהפך והנפש שולטת, אז האדם הופך להיות כלום. זה היפוך אותיות של מלך, זה כלום. אבל אם הנפש לא שולטת, אבל הרוח שולטת על הנשמה, זאת אומרת הלב שולט על המוח, זה נקרא למח בעולם הזה. זה לב מוח כבד. אז העולם הרגשות של האדם שולט על עולם השכל שלו. אז הוא כמו למח, פעם הוא ככה, פעם הוא ככה, הוא משתנה, בשמונה הוא רוצה להיות רבי שמעון, בתשע הוא רוצה לנסוע לחוץ לארץ, לטיול, לא לאיסורים, רק רוצה לעשות טיולים. בעשר הוא מחליט להישאר בארץ, ב-11 הוא אומר, אולי אני אגיד תיקון הכללי, 12 הוא חוזר ל... זה הטלטלות, זה הבחינה של עולם הרגש פועל על עולם השכל. הבחינה הזאת, נשמה, רוח, נפש, אמרנו שזה בעצם גילוי האור האלוקי בתוכנו. באיזה אופן הוא מתגלה? כל אחד מהבחינות האלו יש לו גילוי אחר. הנשמה, גילוי הנשמה בתוכנו זה עולם המחשבה שלנו. זאת אומרת, כל החוכמה, היכולת של האדם לחשוב, זה הערת הנשמה. ואנחנו רואים, זה לא דבר שמובנה בנו באיזה מכשיר אוטומטי, שאנחנו יכולים לפתוח אותו, און אוף, פותחים אותו, מגבירים את הווליום, מצמצמים את הווליום. זה הכל רצון אלוקי, שהקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע לנו. אור של נשמה, אור של חוכמה. אדם, מה שאדם יעשה באותו יום, כשיש לו הערה הזאת, הוא יהיה החכם הכי גדול. אם הוא לומד, כל מה שהוא לומד הוא יבין, והוא יוכל להקשת קושיות. ברגע שאדם חושב שזה בעצם יצור עצמי, הוא חושב שזה משהו מובנה בתוכו, אז הוא מנתק את זה בעצם מהמלכות של השם. אז מה קורה לו? היה לו יומיים של הערת הנשמה, הוא היה החכם הכי גדול. אם בלימוד, אם בעבודה, לא, איפה שהוא לא יהיה, הוא יהיה החכם הכי גדול. ושמאיר לו הנשמה, הוא באמת החכם. כל יהודי יהיה החכם הכי גדול. בואי שזה מאיר לו. הכל הניסיון הוא לזכור שהקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה להעיר לנו את זה. אבל מה היצר עושה? הוא הופך את זה להיות דבר של טבע. דבר של טבע, זאת אומרת, זה בעצם מובנה בתוכנו.
כן, הנה, זה מובנה. והראיה שזה מובנה בתוכנו, כבר יומיים, אני החכם הכי גדול. זאת אומרת, זה ראיה שזה מובנה. עכשיו, ברגע שאדם לקח את זה לעצמו, ומרגיש שזה בעצם איזשהו, הוא לא יודע שבאותו רגע הזה, אנחנו הופכים את עצמנו מעין מכונה. מובנה בתוכנו אור של חוכמה. מה עושה הקדוש ברוך הוא ביום השלישי, כי הוא אוהב אותנו ומרחם עלינו? סגר, הפחית את הווליום של הנשמה. אדם קם בבוקר, הוא חושב שהוא חכם כמו אתמול. פתאום הוא לא מבין אפילו כלום, אפילו הוא צריך, לוקח לו זמן לזכור איפה צד ימין ואיפה צד שמאל מרוב הבלבולים שעוברים עליו. סגרו לו פשוט את אור הנשמה. עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא סוגר את הבחינה הזאת? שנזכור שזה לא טבע, זה השגחה והערה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת אותה, ואם ברצונו ייתן, ברצונו יבטל את זה. ואז אנחנו מזה, מהמעברים האלה, אנחנו לומדים להתחבר איתו. אנחנו מתחילים להבין שאם אנחנו רוצים להבין טוב דברים, לא משנה באיזה תחום, בעבודה, בלימודים, בכל דבר, צריך לבקש ממנו. כי יש מישהו שמשגיח על זה, וכל רגע ורגע הוא משגיח על זה, ומסתכל אם אנחנו מבקשים ממנו את זה. אם אנחנו מבקשים את זה ממנו, הוא נותן. רק אחרי שהוא נותן, צריך לזכור שזה מתנה. נתן לנו את זה במתנה. אז מה עושים מישהו שנותן מתנה, ואנחנו שמחים במתנה, מה צריך להגיד? תודה. צריך להגיד, מזמור לתודה. לא לשכוח שיש מישהו שרוצה לתת את זה. זה למעשה שורש של כל הניסיונות שלנו בעולם. זה בין, בעצם, זה הבירור בין השגחה לטבע. השגחה, אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא משגיח עלינו באופן פרטי, ברצונו נותן, ברצונו סוגר. אז פה אנחנו ממליכים אותו, זה נקרא שאנחנו ממליכים אותו. הניסיון הוא שהאדם מייחס את הדברים לטבע. כשהוא מייחס את זה לטבע, אז הוא אומר, אין לי שום עניין לבקש או להודות. למה? זה המציאות. ואותנו מעבירים את הבירור הזה. נעשה כל כוח הקליפה. והתאומה בעולם, זה בא מצד ההנהגה של הטבע. שיש הנהגה של טבע בעולם. כי הנהגה של טבע, מה זה נקרא הנהגה של טבע? הטבע, השמש תזרח מחר בבוקר, כולנו מאמינים שכן. למה? כי מהרגע שנולדנו היא זרחה. כל זה, יכול, אולי היו עננים, אבל גם שהיו עננים היא זרחה. אז אנחנו מאמינים שהשמש בעצם לא תלויה בשום דבר. היא זורחת, זה קביעות יש לה. האם זריחת השמש קשורה לרצון של הקדוש ברוך הוא? אנחנו מבינים שבכללות כן. אז אומר החזון איש בספר אמונה ביטחון, אומר, הטבע זה הרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. אבל ברצונו גורם לשמש לזרוח, ואם צריך להעמיד אותה, אם יש איזה צדיק שצריך, אז הוא גם יעמיד אותה. אז הוא יעמיד את השמש, הוא ישנה את כל הסדרים. זה לא, אין שום דבר בבריאה שלא נעשה באותו רגע מרצונו של הקדוש ברוך הוא. ולמה הקדוש ברוך הוא עושה שיהיה טבע ורצון מתמיד? מה הסיבה? בשביל הבחירה. כל הבחירה זה על הנקודה הזאת. כי כל הטעות של הכפירה נובעת מהרצון המתמיד של הקדוש ברוך הוא. כשיש רצון מתמיד, אז האדם אומר, אם ככה, אני לא צריך למסור דין וחשבון לאף אחד. אני כבר יכול, אני כבר הכרתי את הכללים, את הסדרים, אני לא צריך את בורא עולם פה. אני לא צריך עכשיו להתחיל לשעבד את עצמי למלכות השם. הכל כתיקונו. אז זה בחינה. אחד הבירורים של הנשמה, שזה אמר, כמו שאמרנו, זה המחשבה של האדם, להבין שהמחשבה שלנו, החוכמה שלנו, זה מתנה אלוקית. ברצונו נותן, ברצונו סוגר. ואם הוא סוגר, צריך לבקש ממנו. לעשות תשובה, כנראה שכחתי שאתה נותן לי את זה, ולבקש ממנו מהקדוש ברוך הוא. אז זה בחינת הנשמה. בחינת הרוח, כמו שרבנו ארי כותב, הרוח בלב, זה למעשה כל עולם הרגשות שלנו. העולם הרגשות שלנו, יש, כמו שבלב הגשמי, יש את הצד הימני וצד השמאל כידוע, חדר ימיני ועלייה ימנית, יש חדר שמאלי, עלייה שמאלית. הדמים הנקיים זורמים בימין, הדמים האחורים זורמים בשמאל. זה גם בגשמיות ככה זה באמת נעשה. אבל זה מרמז בשורש שבאמת עולם הרגש הוא עולם גבוה מאוד. זה נמשך ממקום מאוד גבוה. אבל יש בו טוב ורע, ואנחנו צריכים לברר את הטוב מהרע. זאת אומרת, ללמוד להכיר מה בעולם הרגש שלנו, שזה בעצם הביטוי במידות, כעסים, הקפדות, קנאה, שנאה וכן הלאה, מה,
איפה הטוב ואיפה הרע, וללמוד איך לדחות לאט לאט, ודאי זה לוקח זמן, אבל לדחות את העולם הרגשי השלילי שלנו, שזה בעצם, זה כולל את כל תיקון המידות, הבחינה הזאת, כי המידות הן בלב. כשאדם הוא כעסן, אדם רוצה כבוד, אדם, זה הכל בעצם הערה שבלב. אז זה מעורבב, זה מעורבב מטוב ומרע, והעבודה שלנו זה לברר את זה. כתוב, הרבנו ארי, הרמח"ל ועוד כותבים, שהמציאות של הגן עדן התחתון, יש גן עדן תחתון, יש גן עדן עליון, ובאמת יש הרבה מדרגות בגן עדן. אז אומר הרבנו ארי והרמח"ל כותבים, שהגן עדן התחתון זה תיקון הרוח. זאת אומרת, כשאדם זוכה לברר את הרע מתוך הלב שלו, להגיע לבחינה של רגשות בצד החיובי שלהם, אז האדם בעצם נמצא בבחינת הערת גן עדן. זה הגן עדן. לכן זה שמחה, זה שלוות הנפש, זה אהבה, זה רצון לתת. זה בעצם הערה של הגן עדן. והרמח"ל כותב בספר אדיר במרום, שמדי פעם, הוא לא כותב שם מתי, הוא אומר שמדי פעם נושבת רוח מגן עדן, ומי שזוכה יכול לקבל את הרוח הזאת, את הרוח שבאה מגן עדן. על כל פנים שנדע לזהות, אולי נזכה לזה. לא, לא, לא אולי, ודאי נזכה לזה. השאלה רק מתי. אבל איך נדע שאנחנו מקבלים מהרוח מגן עדן? כשאדם סולח, אדם מוכל, אדם לא כועס על אף אחד, אדם אוהב, אדם שמח, אדם רק רוצה לתת, סימן שהוא קיבל איזשהו הערה רוחנית, רוח, בחינת רוח, שנושבת מגן עדן. אז הבירור של הרוח, הלכה למעשה, זה עולם הרגשות שלנו. הנפש זה עולם התאוות. לכן זה גם נמצא במקום היותר נמוך בגוף האדם, שזה מרמז של מחשבה, הרגשה ותאווה. זה הקומה הרוחנית של האדם. והעניין של התאווה, זה באמת יש לה שורש מאוד גבוה בקדושה לתאווה. לכן יש נפש אלוקית. צמא לך נפשי, קמא לך בשרי, גרסה נפשי לתאווה. אז כל הבחינה, בוודאי שיש בזה צד גבוה מאוד וקדוש מאוד בנפש האלוקית, אבל על ההשתוקקות הזאת יש יצר מאוד גדול, שזה הבחינה של הנפש הבהמית. שמה הוא רוצה לעשות בעצם? מה שבדור שלנו זה לא צריך הסברים ארוכים לדבר הזה, זה רק לצאת לרחוב ומבינים מה זה הנפש הבהמית, זה כל הפיתויים הגשמיים. כל הפיתויים הגשמיים זה למעשה הבחינה של הנפש הבהמית. אם זה, בעיקר זה בשתי נקודות, התאווה הידועה ותאוות אכילה. בעיקר זה הולך על שתי הנקודות האלה, הבירור של הנפש. אז יוצא שלמעשה יש שלוש דרגות, שלוש בחינות בבירור. אחד מהם זה בירור הנשמה, זה החוכמה האמיתית, מה שעומד כנגדה, כל מיני חוכמות של כפירה. בירור הרוח זה בירור עולם הרגשות שלנו, זה הבחינה של המידות, תיקון המידות, הרגשות, והבחינה התחתונה זה בירור הנפש הבהמית. אומר רבנו ארי, אדם חייב להתקדם שלב אחרי שלב, אי אפשר להגיע לבירור הרוח לפני שגומרים בירור הנפש, ואי אפשר להגיע לבירור הנשמה לפני שמגיעים לבירור הרוח. וכל אחד מהבירורים האלה זה עבודה מאוד מאוד לא פשוטה. צריך לדעת, זה עבודה קשה. הרמח"ל כותב באדיר במרום, מחמת שהיצר רע, מחטא אדם הראשון, התערבב בתוכנו, בתוך הפנימיות שלנו, לכן לא פשוט לברר אותו ולדחות אותו החוצה. אבל זה העבודה שלנו של כל ימי חיינו. המפגש עם השלושה אנשים זה מרמז על השלוש מדרגות, על השלוש בחינות שהאדם צריך לעבור. וכמו שאמרנו, הממונה על החיות זה כנגד הנפש, וזה התחתון, לכן זה כנגד החיות, כנגד הבהמות, זה הנפש הבהמית. האדם שממונה על העופות זה בחינת הרוח. עוף הוא גשמי, אבל הוא מתרומם למעלה, יש לו את הכוח לעלות, שזה העניין של לעלות, זה מרמז על העניין שזה כבר יותר רוחני מבירור הנפש, ויש אפשרות לעלות, אבל העוף עולה למעלה ויורד. כנגד זה גם הרוח עולה למעלה ויורדת. פעם מרגישה הערה גדולה מצד הרוחניות, ופעם העוף יורד, הרוחניות שלנו יורדת למטה. והממונה על הרוחות, שזה כבר
בגבול הביטול של הגשמיות. כי הרוח היא כן קשורה לעולם הגשמי שלנו, אבל כבר הרבה יותר בדקות, כמובן מהחיות ומהעופות, וזה מרמז על עולם הבריאה ובירור הנשמה, שהיא הרבה יותר רוחנית משאר הבחינות. רבנו אומר, שבכל עולם, בכל מדרגה, אמרו לו, בוודאי אין כזה דבר. אין כזה דבר הר של זהב, מבצר של מרגליות. אמרנו קודם, יש בזה פרטות, אבל בכללות, הר של זהב, מבצר של מרגליות, זה מרמז על עניין של תיקון הנפש של האדם. בכל עולם מנסים לייאש את האדם שאין כזה דבר. אין כזה דבר תיקון הנפש השלם. אל תאמין בזה. והוא, אנחנו רואים שמה שבעצם מתחילת הדרך, אחרי שהוא קיבל את המטפחת והתעורר, עד הסוף שגילו שיש לו הר של זהב, אם נשים לב מה רבנו מדגיש פה בכל המהלך הזה, נשים לב, כשהשאירה לו את המטפחת, היא אמרה לו שיבקש הר של זהב ומבצר של מרגליות. ורבנו אומר, והלך לבתו לבקשה, והלך כמה שנים לבקשה. ואחר כך שוב פעם הוא חוזר על העניין של הבקשה ועל ההתעקשות. הבן הוא מלמד אותנו יסוד מאוד גדול. איך זוכים, בסופו של דבר כל יהודי יכול למצוא את ההר של זהב ולמצוא של מרגליות. מה היסוד הראשוני שבעצם כל הבניין של החיפוש עומד עליו? עקשנות גדולה מאוד. לא לוותר בשום פנים באופן. ובדרך, כל מה שאומרים לו, יסיעו בדעתך דבר שטות, אין כזה דבר, זה כל המניעות שהיצר הרע אומר לנו תורות שלמות, ואיפה אומר לנו תורות שלמות? בתוכנו. זה בנו במעשה מחיגר, אז רבנו אומר יש מדברים. בתוך האדם בעצמו יש מדברים. מה זה המדברים שרבנו אומר שמה? זה המדברים, זה מחשבות שהיצר הרע מכניס בתוכנו. לצערנו הוא שם, הוא נמצא בתוכנו, והוא מדבר איתנו. הוא אומר לנו הרבה תורות. לפעמים אנחנו גם לומדים את התורות האלה, אפילו לפעמים בעיון. אז הבחינה הזאת זה המניות. אז רבנו אומר, קודם כל עקשנות ולא לוותר בשום פנים ואופן. ואיך אנחנו מקיימים הלכה למעשה את העקשנות הזאת? רבנו אומר, על ידי הבקשה. רבנו לא אומר, שם תחפשני, או תחפש אר של זהב מבצר של מרגליות. מה רבנו אומר? תבקש אר של זהב. רבנו גם בזה מדייק. צריך הרבה בקשה. זה הרבה דיבור עם הקדוש ברוך הוא, ובמצבים שאדם רואה, מצד המציאות מראים לו, אין לך שום סיכוי להגיע לתיקון שלך. מצד המדברים שבתוכנו, המחשבות שבתוכנו, מביאים לנו ראיות, הוא מביא לנו ראיות מוכרחות, על פי התורה. על פי התורה בעיון. אין שום סיכוי שאתה תגיע למקום הזה. אין שום סיכוי שתגיע לתיקון הזה. אין מה לעשות שם. להתעקש, לבקש. מה זאת אומרת? לא אמרו לך שתגיע להר של זהב. אתה לא יכול להגיע, אף אחד לא יכול להגיע להר של זהב, מבצר של מרגליות. מה אנחנו יכולים כן לעשות? להאמין שיש כזה דבר ולבקש את זה. וכמו שאנחנו רואים, ראינו בסיפור, שבזכות ההתעקשות שלו, אז הוא בסופו של דבר גילו לו את המקום. כי אם הוא לא היה מתעקש, אחרי הפעם הראשונה, אמר לו הממונה לחיות. תמיד היינו שומעים בשיחות של ברסלב, שהממונים על החיות זה יכול להיות גם דברי תורה מאוד גבוהים, ויכולים להישמע לאדם גם מאנשים גדולים. האדם יכול לשמוע את זה, לא בטח שהתכוונו לזה, אבל האדם ישמיעו לו את זה אפילו בדברי תורה של צדיקים, לכאורה שישמיעו לו, אין כזה דבר. ברור השם, אתה חזרת בתשובה, אתה שומר שבת, מה אתה הולך עם ריבוי אור? מה אתה מתעקש כל כך להגיע לתיקון השלם שלך? אז צריך לדעת שרבנו אומר לנו פה לא לוותר בשום פנים ואופן. וההלכה למעשה זה הבקשה. כמובן, שבסדר יום אנחנו חיים בעולם העשייה, צריך ללמוד תורה, צריך להתפלל, לקיים מצוות. אבל בפנימיות של הלב, העקשנות הזאת היא, בוודאי גם אני יכול. כי יש כזה בחינה שהיצר אומר, זה כתוב בתורה ב' בליקוטי סמך מ', מי שהגיע לתורה הזאת, בדרך כלל תורה אחת מספיק לו בשביל לייאש אותנו. אבל מי שהגיע לתורה סמך מ', לתורה ב' בליקוטי סמך מ', שם יש תורה מאוד מעניינת. כשאדם התעקש ואמר בוודאי יש בתורה א', כנגד כל הדיבורים של תורה א', אמר בוודאי יש, אז בתורה ב' הוא מסכים איתו היצרה. הוא אומר נכון, אתה צודק, יש כזה דבר, אני מסכים איתך,
בתורה א', אתה לא הבנת מה שכתוב בתורה א', אני אבאר לך את זה עכשיו. יש כזה דבר. יש הר של זהב, מבצר של מרגליות, אבל תדע לך, כל יהודי יכול להגיע לזה, וזה כלל גדול מאוד בבריאה. הוא מסביר לנו שזה כלל גדול מאוד בבריאה. אבל אז מיד הוא כותב את ההגעה הזה, הוא אומר, אבל אל תשכח שחזל אמרו שבכל כלל יש הצבי לכלל. ואז הוא מביא לנו ראיות והוכחות ומופתים. אתה בוודאי זה שיוצא מן הכלל. הוא אומר את זה לכל אחד מאיתנו. זה בוודאי שהוא מוכיח לך, אתה בוודאי לא יכול להגיע לתיקון שלך. אז זה צריך לדעת, זה התורה השנייה בליקוטי סמך מם, שבוודאי הוא אומר לך, אתה בוודאי לא יכול להגיע, ורבנו אומר, ואף על פי כן, תגיד לו, בסדר, הוכחת לי שאני לא יכול להגיע, הוכחת לי ש... גם יכול להיות, מישהו אמר לי את זה, אז לכן אני אומר את זה, שהיה לו ספקות אם הוא יהודי שלם. אז אמרתי לו, מה הכוונה? הוא אומר, אני מרגיש שמורבב בתוכי נשמת ערב רב. אז אמרתי לו, בסדר, בכל הדור מורבב נשמת ערב רב, אתה לא יוצא דופן בזה, כולנו מורבבים עם כל הרע של העולם. הנקודה הזאת של ההקשנות והבקשה, מאיפה השני למלכות קיבל את זה? למה דווקא הוא מתעקש? מאיפה הוא קיבל את הכוח הזה להתעקש? אז הרבי נתן אומר דבר נפלא. בגלל שהוא קיבל את המטפחת, אז הוא יכול גם להתעקש. הכוונה שדווקא הבעל תשובה, וזה שבא מרחוק, ונפל לשנה של 70 שנה, אז רק לא נותנים את המטפחת. כי מי שלא נפל לשנה של 70 שנה, לא צריך לתת לו את המטפחת. הוא ער. צריך לחזק אותו, להעיר לו, לתת לו כלים, כוחות, הכל אמת. אבל לא את המטפחת. המטפחת נועדה רק למי שנפל מהשנה של 70 שנה. מכיוון שהוא קיבל את המטפחת, אז הוא יודע את הסוד הזה שיש כזה מקום. מה זה אומר הלכה למעשה? כלומר, בגלל שאיר לנו, לדור שלנו, הערה רוחנית כל כך רבועה שנקראת מבחינת האור הגנוז, אז לכן מוטבע בתוכנו האמונה והעקשנות הזאת. זאת אומרת, זה קיים בתוכנו. בגלל שהתעוררנו משנה של 70 שנה, למעשה זה כל הדור. פעם היו מחלקים בין חרדי ובין בעל תשובה. זה חלוקה שהייתה נכונה בהיסטוריה. היום זה אחד הדברים הטובים, לא שאנחנו ממליצים, אנחנו לא ממליצים על האייפונים, אבל לפחות דבר אחד, המדיה עשתה דבר טוב, הפכו את כולם לבעלי תשובה. היום כבר אין אחד שהוא לא בעל תשובה. זה, אם לא יצאת מהבית לעולם החילולי, בא אליך מצרים והעולם החילולי לתוך הבית, לתוך הדלת אמות של האדם. הפכו את כולם כבר לבחינה של בעלי תשובה. ואז ההתעוררות, ובוודאי, הוא באמת, אחרי שזה כבר קורה, הבנה שאף אחד לא, אין עצה ואין דרך ללכת למקום הזה, ודאי שלא. אבל אחרי שזה קורה ומתעוררים מהשינה, אז צריך לדעת, קיבלנו מתנה מאוד גדולה, והעיקרה זה האמונה, שבוודאי יש תיקון שלם. לכן הבעל תשובה, יש לנו כוחות של עקשנות מאוד מאוד גדולים, וזה חשוב שנדע שיש לנו את הכוחות האלה. זה נקודה אחת. נקודה נוספת בדבר הזה, הרי בתורה, אנחנו מדברים על תורה ב' ליקוטי סמך מם. לא, אין הסכמות לזה, לא לקרוא את זה. והפעם לא ידעתי שאין לזה הסכמות, אז קראתי את זה. אבל כעיקרון לא לקרוא את הספר הזה. אז השם, הוא כותב, הוא אומר, ובוודאי אתה לא יכול להגיע. גם אם יש גאולה, אני לא אומר שעם ישראל לא יזכה לגאולה, ואני לא אומר שאי אפשר גם באופן פרטי להגיע להר של זהב, מבצר של מרגליות. רק הוא מסביר לנו בטוף טעם ודעת, איך אתה לא יכול להגיע לזה. ועל היסוד שבכל כלל יש יוצא מן הכלל. יש כלל גדול. כל יהודי יכול להגיע, אבל יש יוצא מן הכלל בדבר הזה. ואחד הטענות שהוא טוען כנגדנו על הדבר הזה, הוא אומר לנו, תראה איפה אתה אוחז, תראה את האמת שלך, תראה כמה אתה קשור עדיין עם מידות, תראה כמה אתה קשור עם תאוות. תחשוב רגע, הר של זהב, מבצר של מרגליות, זה כמובן לתקן את כל המידות, את כל התאוות. זה לא בחינה שאדם, ודאי שזה דבר גדול, בפרט בדור שלנו, לא לעשות עבירות. אבל הר של זהב, מבצר של מרגליות, זה לא הכוונה לא לעשות עבירות, זה לעקור את שורשי הרע מתוכנו.
ועל זה כתוב, על זה הוא טוען, תסתכל, אתה מדומיין, אתה לא מבין שאתה לא יכול, אתה יכול להיות במצב, לא שאתה לא תרביץ למישהו שאתה כועס, אתה מאמין שאתה יכול לעקור את שורשי הכעס מתוכך, הרי אתה בנס לא מרביץ לאנשים, כי יש עליך רחמים, זה זכות של הדור האחרון, אתה לא הולך ומרביץ לאנשים, אבל אתה באמת חושב שיש מצב כזה שאתה יכול ממש לעקור את שורשי הכעס מתוכך, אתה לא, באמת, תהיה ריאלי, אתה כבר בן אדם מבוגר, אתה עברת קצת כמה שנים, יש לך ניסיון בעולם הזה, אתה לא, עכשיו, אתה יודע, בחורים צעירים שמתקרבים לברסלב בני 14-15 עוד אפשר לספר להם סיפורים, אבל אתה כבר עברת, אתה רוצה להגיד, אז הוא אומר, עכשיו אני משמיע קצת מהמדברים, מהתורה ב' בליקוטי סבבה, אתה מאמין שאתה יכול לעקור את שורשי התאוות הגשמיות מתוכך, תהיה בן אדם עם דעת, זאת אומרת שלא יהיה לך שום תאווה מתאוות העולם הזה, לא תאווה ידועה, לא תאוות אכילה, זה לא תקפיד עליו בן אדם, לא תשנא אף אחד, אף פעם לא תתרגז, הכל תקבל בשלמות, יש כזה מצב, יש כזה בכלל מצב, רבי נתן כותב דבר נפלא בדבר הזה, זה התבוננות קצת בעומק של כל העבודה שלנו, רבי נתן אומר, ודאי כולנו מצטרפים ומתבררים במידות, בתאוות, בשיגונות, על כל אחד ואחד זה עובר. אבל, תראה לדעת מה שורשם בעצם של כל המידות הלא טובות וכל התאוות של העולם הזה. מה, איך היצרה בעצם, מה השורש שבעצם היצרה בכלל יכול להכניס בנו מידות לא טובות? כעס, הקפדה, קנאה או תאוות, מה השורש? אז רבי נתן כותב, זה דיוק נפלא מאוד הדבר הזה. זה כל מה שיכול לפעול בתוכנו, כל השיגונות הפנימיים, זה רק מצד שהאור האלוקי מוסתר מאיתנו. ברגע שמתגלה האור האלוקי, מתברר שבעצם לאדם אין שום מידה רע ואין שום תאווה של העולם הזה. זה הכל רק בזמן ההסתרה הוא יכול. ואומר רבי נתן, שהקדוש ברוך הוא, מה הוא מנסה אותנו? שמתעורר שיגונות בתוך האדם, תאוות, מידות. מה הוא מנסה? הוא מסתיר מאיתנו בזמן הזה את האור האלוקי. מה הוא רוצה? כלומר, מה מצפים איתנו משמיים? את העקשנות ואת הבקשה. ברגע שהאדם יהיה מספיק עקשן, בעקשנות, לא שאדם בעקשנות שלו יכול לבטל באמת את המידות ואת התאוות. אלא הוא יכול לפעול שהקדוש ברוך הוא יבטל לו. וכמה זמן לוקח הקדוש ברוך הוא לבטל את הרע בתוכנו? יש מחלוקת בזה. מה זה רגע? על פית השנייה. יש בזה מחלוקת. יש כאלה שאומרים על פית השנייה, יש דעה כזאת, ויש שאומרים אחד חלקי מיליון השנייה. ברגע שהקדוש ברוך הוא רק מאיר, הוא רק מתגלה לנו, אין שום מידה רע ואין שום תאווה. זה, אמרנו בבדיחות, אבל זה מיד קורה הדבר הזה. לכן, עניין התיקון והגאולה לא תלוי בזה שאנחנו נפעל את ביטול הכעס, או שאנחנו, בפרט שמדובר על השורשים הפנימיים של כל זה, אלא, אומר בעל התניא, באיגרת התשובה, בוודאי שכל אדם יגיע למצב שהוא יראה שהוא בשום פנים באופן לא יכול לתקן את עצמו. אין שום סיכוי בעולם. וברגע שהתברר לאדם באמיתות שלמה שהוא לא יכול בשום פנים באופן לתקן את עצמו, פתאום הקדוש ברוך הוא ייקח את הכל ויראה לו, הנה, עכשיו אתה כבר בתיקון שלך. למה? כי זה לא אתה, זה הוא. מה שנדרש מאיתנו זה העקשנות והבקשה. לכן גם, על פי היסוד הזה, אפשר להבין איך עם ישראל יצא ממתת שערי תאומה, וכידוע שזה היה בשלמות הממתת שערי תאומה, ותוך 49 ימים הגיעו למצב שהם יכולים לקבל את התורה במדרגה של האיחוד פנים בפנים הכי גבוהה שהייתה מבריאת העולם. איך זה, אנחנו אומרים 49 ימים של עבודה, תן לי 49 ימים של עבודה ואני אגיע לאיחוד פנים בפנים. אני מוכן, כל אחד מאיתנו קצת התבונן לזה, מוכנים לחתום על חוזה כזה. 49 ימי עבודה ופתרנו את הכל, תן לי את החוזה הזה, אני חותם מיידית על כזה דבר. אנחנו כבר עוברים שנים, לגבי שנים, ומרגישים שאפילו עוד לא זזנו בבחינה של הרע הפנימי על כל פנים. אז איך עם ישראל? אז רבי נתן כותב שזה הכוח של הצדיק, אז כמובן משה רבנו, היה כל כך גדול שהיה יכול בזמן קצר לגלות לכל נשמות ישראל את האור האלוקי. וזה הכוח של הצדיק האמת. אז העבודה שלנו כמובן
הסדר יום, כרגיל, צריך להתפלל שחרית בכוונה, ללמוד תורה, לקיים מצוות וכן הלאה. ודאי, זה הסדר שלנו. בעבודה של ההתבוננות והעבודה של הפנימיות של הלב, אז אנחנו צריכים את ההקשנות, את הבקשה ואת ההתקשרות עם הצדיק. זה השלוש בחינות למעשה שהקדוש ברוך הוא יום אחד פשוט מרים את המסך, ואז אדם רואה שאין לו שום קשר לעולם הזה. כי לנשמה האלוקית אין באמת שום קשר. לכן יש לשונות שרבנו אומר שכל העולם הזה זה דמיון. אנחנו שואלים, מה זה דמיון? מדמה, בירור המדמה, דמיונות. איך זה דמיון? איך זה יכול? אנחנו, מה זה, כל כך חזק בתוכנו, מה הדמיון? אתה רוצה להגיד לי שבפרט שאדם חסר לו קצת כסף, אז אתה רוצה להגיד לי שלהגיע אליי מיליון דולר ואני אשמח, אז שמחתי בדמיון? הוא אומר, מה זה שמחתי בדמיון? יש דבר יותר מוחשי מזה? זה הדבר הכי מוחשי בעולם להרגיש את הדבר הזה. וכן הלאה בשאר ענייני העולם הזה. אבל כל זה צריך לזכור תמיד את הנקודה הזאת. כל המציאות הזאת זה רק לזמן, זה רק לזמן שיש הסתרה מתוכנו. ברגע שהקדוש ברוך הוא מגלה לנו את האור של הנשמה האלוקית, הכל מתבטל על פית השנייה. קבל את הדעה הזאת. ועל פית השנייה, הכל מתבטל ברגע אחד. לכן רבנו מדגיש פה, העיקר זה העקשנות. העיקר זה העקשנות. ושמעתי מהרב, הרב אמר, שכדי לזכות לזה, איזה מדרגה או מה צריך האדם לקנות, זה עוד היבט, מה צריך האדם כדי לקנות את זה, אז הרב בלשונו, בדרכו, הוא קצת מבטא דברים בצורה חריפה, הוא אומר שכל הבירור של האדם בעולם הזה, זה רק לזכור שהוא לא הקדוש ברוך הוא, שהוא נברא ולא בורא, זה כל הבירור הזה. הוא אומר, וכל מה שעובר עלינו, זה כל פעם מזכירים לנו שאנחנו לא הקדוש ברוך הוא. בשביל זה באנו ל-120 שנה בעולם הזה. אז הרב אמר ככה, אם יעזור לך להבין שאתה לא הקדוש ברוך הוא, רוח הקודש, ייתנו לך רוח הקודש. כי התכלית זה שתזכור שאתה לא הקדוש ברוך הוא. אבל אם יעזור לך להבין שאתה לא הקדוש ברוך הוא, שיזרקו אותך לאיזה ביצה מרופשת, אז יזרקו אותך. הרב אמר, ואין הבדל. כי התכלית היא אותה תכלית, לזכור שאתה לא הקדוש ברוך הוא. אומר, אדם בא לעולם רק לזכור את זה. עכשיו, איפה שיעזור לך לזכור את זה, לשם יובילו אותך. הרב אמר. אז הבחינה הזאת שברגע שאדם זוכר, כמובן שבדרכו, מה, זה הבירור של שורשי הגאווה, שורשי הישות והגאווה והנפרדות מהקדוש ברוך הוא. הבירור של הנפש זה הנפש הבהמית. הבירור של הרוח זה המידות. אמרנו קודם שהבירור של הנשמה זה הדעת האמיתית, החוכמה האמיתית. זה נקרא בירור הנשמה ובירור עולם הבריאה. יש כזה בחינה שנקראת לעלות מעולם הבריאה לאצילות. האצילות זה הכוונה התיקון השלם של האדם, והוא נכלל לגמרי באור האלוקי. וזה כבר לא יילקח מאיתו. המעבר בין עולם הבריאה לעולם האצילות זה לברר שאנחנו לא הקדוש ברוך הוא. זה לברר, מה הכוונה? לברר שאנחנו נבראים ולא בוראים. לכאורה, מישהו איתנו חושב שיש לו יצרה כזה לחשוב שהוא בורא? האמת היא שכן, יש לנו את זה בתוכנו. זה נקרא השורש והדקות של הגאווה. מאיפה זה נכנס בתוכנו, הנקודה הזאת? זה נראה למעשה מחטא אדם הראשון. לתאווה יבקש נפרד, אז תאווה זה בירור הנפש וגם הרוח, והנפרד זה בירור הנשמה. זה הבירור שבשלמות שלה, בשלמות הגדולה שלה, זה למעשה בירור, נקודת בירור הנפרדות. ובירור הנפרדות, איך אפשר זה? איך אפשר לברר את זה? אנחנו אפילו לא מודעים לדקות הפנימית שיש לנו שנקראת נפרד. אז שבוע שעבר הייתי אצל הרב, אז הוא אמר לי, אי אפשר לזכות לזה רק על ידי שאדם מקבל ביזיונות באהבה. שאדם מקבל את ההסתרה, את הביזיונות של העולם הזה באהבה, רק על ידי זה. הוא אמר, אין דרך אחרת. הוא היה עקשן מאוד בנקודה הזאת. הוא אמר, אין דרך. הוא אמר, אז את הפסוק. הוא אמר, תרום התיבה מעל המים. איך התיבה מתרוממת מעל המים? מה מרים אותה? אז הוא הביא לשון שהמים זה מחלוקת. הוא אומר, רק שחולקים על האדם, מבזים את האדם, מה שהאדם עובר בעולם הזה, והוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא בתוך כל זה, וכמובן שיש בזה עבודה אינסופית ובירור אינסופי, אבל כשמקבלים את זה באהבה, את כל מה שעובר עלינו, אז הוא אומר, זה מה מתקן את שורשי הנפרדות, הדבר הזה.
עכשיו אנחנו מקווים לקבל את פני משיח צדקנו במהרה, לכן יש הרבה ביזיונות, כל מה שעובר עכשיו על כל העולם זה הנקודה הזאת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.